שלום, מה העניינים? על הלייב היום אנחנו נעסוק בנושא של מניפולציות רגשיות בזוגיות. זה נושא שאני פוגשת אותו המון, באמת באמת המון, והחלטתי היום לא לעשות שני לייבים במקביל, גם לייב באינסטגרם וגם לייב בפייסבוק, כי איכשהו זה פיצול קשב, זה נראה כאילו לא, אני מסתכלת בשני מסכים נפרדים, מה שנכון, ותמיד אני מקבלת טלפון באמצע, ואז זה מפסיק לי את השידור של הלייב באינסטגרם. ותמיד יש איזה בלטם, או שהכלבים שלי מתחילים לבוח, או שמגיעה איזה הובלה, משהו קורה. והיום החלטתי לעשות באמת את הלייב הזה בלי שום הסחות דעת נוספות, רק בפייסבוק על נושא של מניפולציות רגשיות. אז הודעה קטנה לפני שאני מתחילה את הנושא הסופר סופר נפוץ הזה. עד יום חמישי אני החלטתי לתת את כל המוצרים הדיגיטליים שלי ב-50 עד 70% הנחה. לרכישה מיידית, שמתי קישור כאן בחיבור, שמתי קישור וממש ממש מוזמנים להיכנס, להסתכל שהכל בסדר. למה שהכל בסדר? ברור שהכל בסדר, פשוט הבת שלי פה עם חברות שלה ופיצול קשב. בקיצור, ברור שבסדר, עד יום חמישי יש הנחה של 50-70% הנחה על כל המוצרים הדיגיטליים, יש קישור, תיכנסו, תראו, תקנו, יום חמישי המחירים עולים פי 2. אז חבל לפספס אם מישהי או מישהו רצו לקנות איזשהו קורס והתלבטו והרגישו שזה לא מתאים, אז עכשיו זה הזמן, it's now or never. אפשר להתחיל לדבר על מניפולציות רגשיות בזוגיות. אז כמו שאתם יודעים, כרגלי בקודש, אני הכנתי פה שני דפים עמוסים במלא מלא מלא חומר חשוב על הנושא הזה של מניפולציות. את התופעה של מניפולציות אני פוגשת אצל כמעט כל הזוגות שאני פוגשת אצלי בקליניקה. כולם עושים את זה בצורה כזאת או אחרת. גם אני, היו תקופות בחיים שלי שעשיתי מניפולציות רגשיות למשה, אני אישה, אני פולניה, believe me, אני יודעת לעשות מניפולציות רגשיות, עליי זה פחות עובד כי אני מחוסנת. אבל בכל פעם שעשיתי מניפולציה רגשית, הבנתי שיש פה איזשהו פחד, שיש איזשהו צורך, שיש משהו שיושב עליי. אז על מה נדבר היום? בואו ניתן איזושהי זכירה כללית. אני הולכת לדבר על התופעה עצמה, איך זה בא לידי ביטוי. אני הולכת לדבר על מה זה גורם לאדם עצמו ובזוגיות, ממה זה נובע, מה זה גורם לצד השני, תופעה של מניפולציה רגשית. ואני מדבר על שני הצדדים של המטבע. מה לעשות אם אנחנו עושים מניפולציה רגשית לבן הזוג או לבת הזוג, ומה לעשות כשעושים לנו מניפולציות רגשיות. כי העניין עם מניפולציות רגשיות זה שלנו, זה בסדר לעשות לאחרים. יש לנו סיבה טובה, מוצדקת, אבל אם עושים לנו, וואי, וואי, וואי. יענו, הגמל לא רואה את הדבשת שלו. אז נתחיל. יש לנו לייב שלם לפנינו, לייב מאוד מאוד פרקטי, מאוד מהשטח, הכי תכלס שיכול להיות, כי באמת ב-20 שנה שאני עובדת במקצוע הטיפולי, וב-10 השנים שאני עובדת בייעוץ זוגי באופן מיוחד, אני פוגשת את זה המון, המון, המון. הרבה זמן רציתי לעשות את הלייב הזה, ועכשיו זה הזדמנות. אוקיי, אז מה זה בכלל המניפולציות רגשיות? אז יש כמה צורות שזה בא לידי ביטוי, אני אדבר על הבולטות שבהם, על הכי הכי נפוצות, זה נושא של תלונות, האשמות, קורבנות, רודנות ושתלטנות. אלה המניפולציות הקלאסיות שאני פוגשת בדרך כלל אצל זוגות לי בקליניקה. אני חושבת שלא כל כך צריך, שכל הדברים על זה ברור, ברור מה זה תלונות, ברור מה זה אשמות, ברור מה זה קורבנות, מה זה רודנות ומה זה שתלטנות. בכל מקרה אני אתן דוגמאות בהמשך. ממה זה נובע? נניח בן אדם עושה מניפולציה רגשית למישהו אחר. זה לא חייב להיות רק בזוגיות, זה יכול להיות בכלל. ממה זה נובע?
בדרך כלל זה יושב על איזשהו קושי שקשה לי, קשה לי לבטא. אם יש איזשהו צורך או רגש שקשה לי לבטא, כי אני מרגישה שחולשה, כי אני מרגישה שאם אני אגיד אותו, אז אני אצא פרשית, שאם אני אגיד מה אני צריכה, אז אני אתפס עם עקב אכילס שלי, אז אני מוצאת את עצמי עושה מין הפוך על הפוך במניפולציות רגשיות, כדי לא להגיד אני פה צריכה עזרה, או אני צריכה משהו, כי במקום הזה אנשים מרגישים חשופים, וכשמרגישים חשופים, כשהם צריכים משהו, ומפחדים לקבל לא, מפחדים לקבל דחייה, או כשהם מרגישים איזשהו רגש, במקום לבוא ולשים את הצורך על השולחן, או את הרגש לשולחן, הם הולכים הפוך על הפוך ועושים מניפולציות רגשיות. ממה זה עוד נובע? יש לכולנו בורות שחורים בנשמה. זה יכול להיות בורות קטנים, זה יכול להיות בורות בינוניים, כמו בסיפור של זהבה ושלושת הדובים, זה יכול להיות בורות גדולים, וזה יכול להיות וואחד, הגרנד קניון, שלא נדע. וכשיש בור שחור כזה בנשמה שלנו, אנחנו מחפשים למלא אותו. ולא נעים לנו לבוא ולהגיד, היי, זאת אני, ויש לי בור שחור, אז אנחנו עושים מניפולציות רגשיות כדי לעשות בכאילו, כדי לעשות הסחת דעת, כדי לחפות על הבור השחור הזה. מניפולציות רגשיות נובעות גם מחרדה ומפחדים. אנחנו מפחדים שיעזבו אותנו, אנחנו מפחדים שיבגדו בנו, אנחנו מפחדים שישקרו לנו, אנחנו מפחדים שפתאום נגלה שבן הזוג שלנו או בת הזוג שלנו זה לא בדיוק מי שהם, אנחנו מפחדים בגדול להיפגע, מפחדים מהלא נודע, מפחדים מחוסר ודאות, כל החרדות האלה מייצרות מניפולציות רגשיות. מניפולציות רגשיות נובעות מדפוסים לא מטופלים. זאת אומרת, אם יש לי איזשהו דפוס, שהוא לא מטופל, למשל תובענות, שהיא לא מטופלת כמו שצריך, והיא מאוד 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 סוחטת ושואבת, אנחנו נמצא את עצמנו מפעילים מניפולציות רגשיות כדי לקבל את זה. והאמת היא שמניפולציות רגשיות האמת עושים מגיל אפס. אפשר לראות את זה מאוד מאוד טוב עם ילדים קטנים ועם עם הורים. אז יש בזה מניפולציות רגשיות מקסימות, שזה אכן דלח של הילדים החמודים שבאים ומתחנפים, ואנחנו לא יכולים לעמוד בפניהם, ולא יכולים להגיד להם לא. זה מניפולציה רגשית גם כן, אבל מהסוג הנכון, הכיפי, הסבבה, זה מהסוג שלא סוחט מכאן אנרגיות, אבל אתם בטח מכירים את זה שאתם הולכים לסופר ויש שם איזשהו ילד שצורח, או מזה יש לכם זה בכלל פדיחה, שצורח ורוצה ותובעני ומכריח את ההורים שלו לקנות לו, ואם לא יש צעקות ופדיחות, וכל הסופרמרקט שומע, ומהלחץ ומהפניקה ההורים נכנעים למניפולציות הרגשיות של אותו ילד וקונים לו מה שהוא רוצה, העיקר שיסתום. ואז הילד מבין שבאמצעות המניפולציות הרגשיות האלה אפשר לעשות הכל, אפשר להוציא מלא מלא דברים מהמבוגרים, כי המבוגרים לא עומדים בלחץ. ואפשר להתפנק, ואפשר להוציא בכוח, ואפשר להוציא באלימות, אפשר להוציא בצרכות, ובבכי, ובתלונות, ואפשר לראות לפעמים ילדים מפעילים את ההורים שלהם, שאני אומרת לעצמי, יו, וזה הורים סמרטוטים. זה גם קורה, וכשהורים מרגילים ילד או ילדה שמניפולציות רגשיות מצליחות, והילד או ילדה מצליחים להשיג כל מה שהם רוצים פלוס, יש דמי סחטנות, אותו ילד או ילדה גדלים להיות מבוגר או מבוגרת או בוגר בוגרת שמשתמשים במניפולציות הרגשיות האלה כדי להשיג דברים. וממי בדרך כלל משיגים דברים? בזוגיות. כי הזוגיות מאמתת אותנו עם הדברים הכי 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 פנימיים שלנו. אז עודף פינוק מצד ההורים ממש ממש מרגיל למניפולציות רגשיות. צורך להיות בשליטה. זה קצת מקביל לחרדה שדיברתי על לפני כמה דקות, על הפחד, פחד מאיבוד שליטה, פחד לא לדעת מה קורה, פחד מאי ודאות. אנשים נורא רוצים לדעת, למרות שבתכלס אנחנו לא יכולים לדעת כלום. אנחנו יכולים לתכנן תוכניות מהיום ועד מחרתיים, עם הגורל או אלוהים, ירצה לצחוק עלינו, לא יעזור שום דבר. אני יכולה לחיות, לתכנן לחיות עד גיל 80-90.
אם אלוהים רוצה לקחת אותי קודם, הוא ייקח אותי קודם. לא משנה מבחינת התוכניות שלי, אבל מזלנו שכבני אדם אנחנו נורא נורא בורים, ואנחנו בטוחים שאם אנחנו נשלוט במצב, יהיה בסדר, לא תהיה לנו חרדה, מה שקצת בולשיט, אבל זה קצת עוזר לנו לשרוד. מנגנון ההכחשה הזאת, הזה שאנחנו מרגישים שאנחנו מחליטים, ואנחנו יודעים, ואנחנו נשלוט, ואנחנו נדע כל דבר, איפה היא נמצאת, ואיפה הוא נמצא, ועם מי היא דיברה, ועם מי הוא דיבר, ועם מה הוא נפגש, ועם מי הוא נפגש, ומה הוא עשה, ומה היא עשתה. אנחנו כל הזמן רוצים להיות בשליטה. עם ילדים מתבגרים זה יותר קשה, כי הם בועטים ולא בהכרח מסכימים, ואז יש מלחמת כוחות, אבל בזוגיות זה איפה שהוא הפך להיות קצת יותר לגיטימי, אבל יש הבדל בין שליטה לשתלטנות. יש הבדל בין לדעת איפה אתה נמצא, לבין לדעת איפה אתה נמצא. להתחיל לחפור, להתחיל לחקור, להתחיל לחפש, ולהתחיל לבדוק, ולהתחיל לשאול, ולמה, וזה, יש הבדל מאוד מאוד גדול מה הכוונה שנמצאת מאחורי השליטה. הכל זה עניין של מינון ואיזון. יש שליטה שהיא נורמלית, שהיא בסדר, רצון לשלוט בסיטואציה, ויש מנעד שלם שזה יכול להגיע עד לשתלטנות, וזה סוג של מניפולציה רגשית. וכמובן יש מלא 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 מניפולציות רגשיות שהן חלק מהתמודדות כתוצאה מבגידה. וגם גברים נבגדים וגם נשים נבגדות מוצאים את עצמם עושים מגוון גדול של מניפולציות רגשיות אחרי הבגידה, מתוך פחד להיפגע שוב, מתוך רצון לשלוט במצב, מתוך להעניש אותו או אותה, מתוך כעס, מתוך כל מיני דברים. אני לא אכנס לזה כרגע, נושא הבגידות זה עולם שלם. אבל אני, חשוב לי מאוד לציין את זה. מה זה גורם לצד השני? זאת אומרת, אם אני, יש לי מניפולציה רגשית, מה זה בעצם גורם לצד השני? זה גורם לצד השני להימנע מלתת מידע שיכול לשמש כתחמושת. רגע, אני שומעת את משה מקשיב ללייב, זה קטעים למטה בדיליי, אני נותנת לו זעקה קטנה שיעשה את זה יותר בשקט. משה, אתה יכול להחליש? יא, הוא לא שומע. יא, עכשיו אני צריכה לעשות ככה שלא להקשיב לעצמי בדיליי מהמכשיר הסלולרי שלו. אוקיי, מאתגר, מאתגר לעשות לייבים, זה לא כזה פשוט, אני אוהבת את זה, אבל זה מאתגר, זה דורש. אז מה זה גורם לצד השני? כמו שאמרתי, זה להימנע מלתת מידע שיכול לשמש כתחמושת. אנשים, המנגנון הגנה הכי פשוט ובסיסי שהם עושים, זה פשוט נמנעים מלתת מידע, נמנעים מלתת תחמושת. זאת אומרת, אם הם יודעים שיש מישהו שרוצה לעשות מניפולציה רגשית ולקחת מהם משהו שהם לא רוצים לתת, אז הם יימנעו מלתת את אותו דבר, יימנעו מלתת מידע שיכול לשמש נגדם, יימנעו מלהיכנס למלחמות, יימנעו מלהיכנס ראש בראש עם המניפולציה, יימנעו. מניפולציות רגשיות, אני ממש קוראת את זה מהרשימה שהכנתי כי זה חשוב. מניפולציה רגשית שאחד מבצע על השני, גורם לשני גם כן להסתגר, להדוף, לתקוף, לרצות ממקום של ריצוי, לא לרצות, ממקום של ריצוי, ואז זה אומר שנכנעים, זה כמו לתת לילד מהדוגמה של הסופרמרקט, לתת לו כל מה שהוא רוצה, העיקר שיסתום, אז אולי טוב בטווח הקצר, אבל בטווח הארוך זה מאוד מאוד הרסני, כי אותו ילד לומד שבאמצעות הפעלת מניפולציה רגשית הוא יכול להשיג כל מה שהוא רוצה. ובכלל, המקום הזה של לרצות הוא מאוד בעייתי. אני לא אכנס לזה כרגע, אני חושבת שאולי אני אעשה לזה לייב בהמשך על המקום של ריצוי במערכת זוגית. הצד השני, גם ברגע שהוא מרצה, הוא מתרוקן. זה מרוקן את האנרגיות שלו. כשמישהו לוקח משהו ממישהו בכוח לאורך זמן, זה גורם לו להתרוקן. אבל לא להתרוקן ממקום טוב, להתרוקן, ואז אנשים הרבה פעמים כדי להפסיק את ההתרוקנות הזאת, וכדי להפסיק את זה שהם לוקחים מהם בכוח משהו שהם לא רוצים, מתחילים לכעוס. שכעס זה מנגנון הגנה כנגד התרוקנות.
כי כשמישהו מרגיש שהוא נשאר ונשאר ונשאר ונמצץ ונמצץ ונמצץ, אז הוא באיזשהו שלב מפתח, הוא מפתח את כעס כי הם לא מוכנים יותר, ואז יש מין גבול מאוד מאוד ברור. אנשים לפעמים רוצים לקום וללכת, ברגע שעושים להם מניפולציות רגשיות, והם מרגישים מותשים, ומרגישים שנמאס להם, ומרגישים שכל זמן מאשימים אותם, ומתלוננים, והצד השני כל זמן קורבן, שהוא מסכן והוא מלל בגללם, ומשתלטים עליהם, ולא נותנים להם את החופש ואת האוטונומיה, וזה מתיש וזה מעייף, ואז רוצים פשוט לקום וללכת, להפסיק את הסיטואציה. כשיש מניפולציות רגשיות, תחשבו, זה כאילו ככה, כאילו חונקים בן אדם. עכשיו, כמה בן אדם יכול להרגיש חנוק? יש אנשים שיכולים להסתדר בלי אוויר שתי שניות, ויש אנשים שיכולים להסתדר בלי אוויר חמש דקות. אבל זה מאוד מאוד קשה להיות עם אבן ריחיים של מניפולציות רגשיות. מאוד מאוד קשה לעמוד בזה לאורך זמן. זה מתיש, זה מעייף, זה מרגיז. ומה שזה עלול לקרות לאנשים שעושים להם מניפולציות רגשיות ומרוקנים אותם בכוח ומגיעים אליהם עם תלונות והאשמות וקורבנות ורודנות ושתלטנות, זה שהאמצעים נגד שהם עושים כדי להשיב לעצמם את האוטונומיה, אני לא מצדיקה את זה אמנם, אני לא בעד בגידות, אבל מה שקורה זה שהם מוצאים את עצמם בוגדים. כי כשהם בוגדים הם אומרים לעצמם, או, סוף סוף יש משהו שנותן לי את המקום שלי, מקום שנותן לי חום, נותן לי אהבה, נותן לי מפלט, נותן לי איזשהו מקום של אני מרגיש או מרגישה רלוונטי או רלוונטית, מקום שאני טוען או טוענת את המצברים שלי, מקום למצוא איזון ושקט והערכה, מקום שלא באים אליי בטענות ובתלונות ובכעסים ובהאשמות ולמה ולמה ודווקא ו... זה הופך להיות איזשהו מקום מפלט. זה כאילו סוג של פתרון בעיה, אבל ברגע שזה מתגלה, זה הופך להיות הבעיה של עצמה. ובכלל, אני לא כל כך בעד שקרים, אבל לא ממקום של שיפוטיות על בגידה, אבל זה מה שקורה בדרך כלל. עכשיו, כשאנשים רוצים לקום וללכת, יש כאלה שרוצים ללכת כרגע, ויש כאלה שלא הולכים כרגע, אבל רוצים ללכת אחר כך. ולמה הם לא רוצים ללכת כרגע? בגלל שיש להם כל מיני אילוצים. אילוצים של ילדים, משכנתה, שאין להם כוח, שהם בדאון, שהם בדיכאון, שהם חסרי עונים, שהם פסיביים, שהם רוצים להתרחק. ואז קשה להם לקום וללכת עכשיו, אבל הם מתכננים שמתישהו, כשישבר להם, או כשהם יצאו מדיכאון, או כשיגיעו מים עד נפש, הם יקומו וילכו. מה עוד אנשים עושים, מה זה גורם לצד השני שעושים עליו מניפולציות רגשיות? זה גורם לצד השני להתרחק. זה גורם לצד השני לעשות דווקא מתוך רצון להגדיר טריטוריה, יענו, אתם לא מחליטים עליי. אפשר לראות את זה ממש ממש טוב, כל מי שיש לו ילד, או היה לו ילד בגיל שנתיים, אפשר לראות את ה-terrible two, שבגיל שנתיים מתחילים לפתח את האני שלהם, את העצמי שלהם, ואז הם מתחילים לעשות לא, דווקא. דובי לא כזה. מה שמבקשים מהם זה לא. זה דווקא, זה בא, תודה רבה על המחמאות, כוכב, תודה רבה. למה? בגיל שנתיים, ילד, וזה דבר, זה ממש טבעי, הם מתחילים להגדיר את האוטונומיה שלהם. הם מתחילים להבין שהם נפרדים מאמא שלהם, מאבא שלהם, נגמר השלב של הספרציה, מתחיל השלב של האינדיבידואציה, והם מתחילים להגדיר את הגבולות האוטונומיים שלהם, להבין שאני ואימא זה לא אותו דבר, יש אני ויש אימא, ואנחנו טיפה, הילדים מתחילים להתרחק, ואז הם מתחילים לעשות דווקא ולהתנגד, ולפעמים הורים אומרים לי, מה, למה? עד עכשיו הילד היה בונבון, באמת בונבון, מה קרה פתאום שילד הפך להיות כזה דווקא? אז אם ילד, בן שנתיים, או ילדה בשנתיים, מתחילים להגדיר את גבולות האוטונומיה שלהם, כי הם צריכים את זה, כי הם בכל זאת אנשים נפרדים. אז כמובן שזה מאוד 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 משפיע על אנשים מבוגרים, שרוצים שאפילו שהם בזוגיות, יש להם את האוטונומיה שלהם, והם רוצים את הזמן שלהם, והם רוצים לעשות תחביבים למען עצמם, והם לא רוצים להרגיש שזה שהם בזוגיות, הם נכנסו לבית סוהר, לבית כלא, לאוסף של תלונות, לאוסף של מניפולציות רגשיות,
ומה שקורה זה שמתחילים להגדיר את האוטונומיה שלהם, מתחילים להגסות לא, מתחילים לעשות דווקא כי הם לא מוכנים שיפלשו להם לטריטוריה. ומה קורה? שככל שמגדירים את הטריטוריה שלהם, מגיעות מניפולציות רגשיות עוד יותר חזקות, עוד יותר, לא יהיה לכם טריטוריה ולא זה, ויש מלחמה מאוד מאוד גדולה, שניצבת בין בני זוג של אחד שמגדיר לעצמו טריטוריה ולא מוכן שיכנסו ולא מוכן שיכריחו אותו לוותר על תחביבים או לתת את הטלפון או לעשות ככה וככה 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 כי זה מה שהצד השני רוצה. ומצד שני יש את הצד שאומר רגע מה, אני בחרדה ולא מרגיעים אותי אז אני מגביר עוד יותר את הלחץ ועושה עוד יותר מניפולציות רגשיות כדי לקבל את מה שאני רוצה בגלל שיש לי בור שחור בנשמה, בגלל שאני, יש לי צורך, בגלל שיש לי רגש שאני לא מצליח לבטא, בגלל חרדות, בגלל דפוסים לא מטופלים, בגלל עודף פינוק, בגלל צורך להיות בשליטה, כל מה שדיברתי עליו לפני זה. אז מה לעשות? הנה, וכמובן פונצ'נו, ואחרי זה ג'ק רסלו, אני מתה עליו. אגב, תאמצו כלבים, והדבר הכי טוב שאתם יכולים לעשות זה לאמץ כלבים, זה... אין, הם מלאכים בפרווה. אז מה לעשות? אז חילקתי את המה לעשות לשני חלקים. למה לעשות אם אתם עושים מניפולציות רגשיות? נו, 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 אם אתם אומרים לעצמכם שלא, כי אתם עושים, אפילו אני עושה לפעמים, אבל אני משתדלת להיות מודעת אליהם. ואם עושים לכם מניפולציות רגשיות, אז מה לעשות? אוקיי. אז אם אתם עושים... מניפולציות רגשיות לאחרים. אז קודם כל, מה שאני ממליצה לעשות, זה להתחיל לפתח מודעות עצמית. אני יודעת שקל להגיד, וקשה לעשות, אבל כדי שאני אגיע למודעות עצמית גבוהה, אני יכולה להבטיח לכם שאני בן אדם שנולד עם מודעות עצמית גבוהה, אולי קצת יותר מדי בסף רגישות מאוד מאוד גבוה, אבל זה לא מספיק. אני כבר במשך שנים לומדת כלים כדי לפתח את המודעות העצמית שלי. אני לומד כבר 8 שנים חשיבה הכרתית של ימימה כדי לקבל כלים למודעות עצמית, ואני לומדת מדע התודעה בראי הבודיזם כבר 4 שנים, ומתרגלת את זה. וחייבים לפתח מודעות עצמית. אדם שלא מודע לעצמו, זה, הוא פשוט מתנהל על ידי הפחדים שלו, הדחפים שלו, התוקפנות שבו, החרדות שבו. וזה הורס את החיים שלו, וזה הורס את החיים של בן או בת הזוג. אז מודעות עצמית, אחריות, נורא קל להאשים, נורא קל להתלונן, נורא קל להיות קורבנות ומללים, ושאחרים עושים לכם, והיא לא בסדר, והוא לא בסדר, והיא תמיד מרגיזה אותי, והוא תמיד מרגיז אותי, ואני שומעת בלי סוף, זוגות שאחד מתלונן ומתלונן ומתלונן ולא לוקח אחריות בשיט. עכשיו, אין דבר כזה 100% צדיק מול 100% אומלל קורבן. לא קיים דבר כזה. אחריות היא תמיד זוגית, מי יותר מי פחות. אבל הבן אדם המתלונן, המאשים, המניפולטור הרגשי חייב לקחת אחריות ולהסתכל על הדבשת שלו. אם אני לא לוקחת אחריות על ההתנהגות שלי, ואני מקבלת איזשהו פידבק מהצד השני בזוגיות, אני לא יכולה לבוא ולהגיד, איה, איה, עשו לי, אכלו לי, שתו לי, הפריעו לי, אלא המטרה היא פשוט לקחת אחריות ולהבין שאם אני פגעתי, יפגעו בי בחזרה. אם אני עשיתי משהו לא טוב, יעשו לי בחזרה. אלא אם כן אני נשואה לבודה, ולא, לא יודעת, לא כזה. לא פגשתי כאלה, בודות כאלה, בטח לא במרוקו, כמו שמרוקאי, אני מתה על המרוקאיות שלה. אז להבין שכל אחד חייב לקחת אחריות על ההתנהגות שלו, שכל אחד יראה את הדבשת שלו. נורא קל לנו לראות את הדבשת של הצד השני, אנחנו לפעמים בהכחשה שיש לנו דבשת, ולפעמים אנחנו בכלל לא מבינים שאנחנו מתפועלים מתוך הדבשת שלנו. חשוב להבין שזה הרסני. אנשים מתמכרים לדפוסים של מניפולציות רגשיות. זה ממכר יותר מסמים. הם לא מבינים, הם מבינים לפעמים שזה הרסני, אבל הם לא מצליחים להפסיק. כי זה מה שהם רגילים, כי זה מה שהמערכת שלהם מתוכנתת לעשות.
כי זה הדיפולט שלהם או ברירת המחדל שלהם, וזה הורס להם כל חלקה טובה, כי זה לא הורס רק בזוגיות. מניפולציות רגשיות, האשמות, תלונות, כעסים, קורבנות, זה לא רק בזוגיות, זה בעבודה, זה מול הילדים, זה מול המשפחה שלו או שלה, זה מול חברים או חברות, זה בכלל מול הרבה הרבה דברים בחיים. וחשוב להבין שזה הרסני, חשוב לטפל בזה. זה לא מספיק להבין שזה הרסני, כי יש אנשים שמבינים שמניפולציות רגשיות זה הרסני, אבל לא מצליחים לעשות עם זה שום דבר. אז מודעות זה טוב, זה יפה, אבל חייבים לעשות עם זה משהו. זה לא מספיק רק לדעת, ידע לא מספיק. אנחנו חיים בעולם המעשה, אנחנו חייבים, חיים בעולם העשייה, חייבים לעשות עם זה משהו. אפשר גם מצד שני לא לטפל ולחטוף בומבה וללמוד או לא ללמוד. זאת אומרת, ברגע שבן אדם שעושה מניפולציות רגשיות ומקבל פידבק חזרה והוא לא לומד מזה, הוא יחטוף באם אמא שלו לטובה או לרעה. זאת אומרת, גם שהוא יחטוף זה לטובה. אני חושבת שכל בומבות שבן אדם מקבל בחיים, זה מה זה לטובה. כי לומדים מזה. כי זוגיות זה מערכת שכמה שהיא אינטנסיבית, לומדים ממנה. היא משקפת לנו את עצמנו. זה, אני תמיד נותנת דוגמה שנניח יש לי DVD בבית, וב-DVD אני שמה סרט, ואז מתפלט שבטלוויזיה רואים את הסרט. אבל אני לא יכולה לשים למשל ב-DVD הנסיכה הקסומה, ושבטלוויזיה יראו איתי. אי אפשר. מה ששמתי ב-DVD, ככה זה מה שיראו במסך. אני לא מבין שהתוכנות הפנימיות שיש להם בתוך הזוגיות, המניפולציות הרגשיות, ההתנהלות שלהם, הדפוסים שלהם, התבניות שלהם, המחשבות, האמונות, היסוד שלהם, זה ה-DVD. ומה שהם מקרינים, זה מה שהם יראו. אם הם מקרינים, אם יש להם DVD של חוסר אמון, במציאות שלהם מול זוגיות, מול התנהלות עם ילדים, מול התנהלות עם אנשים נוספים, הם התמודדו עם אישיוס של חוסר אמון. ולכן לשנות את הצד השני או לבקש מכל המציאות, שהמציאות לא תיצור מצבים של חוסר אמון, אין דבר כזה. אני לא יכולה לשים הנסיכה הקסומה ולהתפלות שאני רואה במסך את הנסיכה הקסומה. בטלוויזיה, אין דבר כזה, כדי שאני אראה סרט איתי, אני צריכה לשים DVD איתי. לא יעזור כלום, ולא יקרה נס. זאת אומרת, אני צריכה לעבוד על עצמי, ואנשים חייבים ללמוד, ואם הם לא ילמדו, הם ילמדו בכפה יותר חזקה. הם לא ילמדו בכפה יותר חזקה, הם ילמדו בבומבה יותר חזקה. הם לא ילמדו, הם יקבלו, זה לא יסתיים. ואני בתור אחת שמאמינה בגלגולים נוספים, בגלגולי חיים, אני מאמינה שגם בגלגול הבא אפשר להיפטר מזה, זאת אומרת, שיעור שלא תלמדו בסימסטר הזה של החיים שלכם, נדפקתם עם זה גם לגלגול הבא וגם בגלגול אחרי זה, אין פה חוכמות, גם המוות לא מצליח להוציא מהשיעורים האלה. חובה, חובה ללמוד. וגם להפסיק את הסבל כבר בתקופת החיים הנוכחית הזאת, אני כבר לא מדברת על הגלגול הבא, אוקיי, יאללה, בואו נשאר בגלגול הזה. להפסיק את הסבל כבר בגלגול הזה, כי הלימוד הזה, הזוגיות הזאת, זה התפתחות אישית, זה סדנה להתפתחות אישית. ואני מאוד מאוד בעד הפתגם של אל תעשה לחברך מה ששנו עליך. אף אחד לא אוהב שמאשימים אותו, לא להאשים אחרים. אף אחד לא אוהב שבאים אליו בטענות, לא לבוא בטענות לאחרים. אף אחד לא אוהב שמתנהגים אליו בצורה לא יפה, לא לבוא בטענות לאחרים. זאת אומרת, פה נאה דורש, נאה מקיים. אם אני עושה מניפולציות רגשיות לאחרים, אני לא יכולה לצפות שלא יעשו לי בחזרה מניפולציות רגשיות. זה לא עובד ככה, במיוחד בזוגיות שיש בה איזושהי הדדיות. גם יש צד אחד שיודע להבליג יותר טוב, ויודע להסתום יותר טוב, או מפחד או מרצה, באיזשהו שלב ייגמר הקוצימוצי והפינוק הזה. ייגמר. אז אם אני לא רוצה שישימו אותי, למה אני מאשימה? אם אני לא רוצה שיבואו אולי בתלונות כל היום, למה אני באה בתלונות לאחרים? נאה דורש, נאה מקיים, נאה דורשת, נאה מקיימת, דוגמה אישית חובה. אז מה עושים, מה לעשות אם לכם עושים מניפולציות רגשיות?
כי תכלס נורא קשה לנו להודות שאנחנו עושים מניפולציות רגשיות. יותר קל להגיד שעושים לנו, נכון? אז אוקיי, יש לי פה כמה הצעות שכתבתי, בואו נעבור על זה אחד אחד, הולך. אז לראות את הדרמה ולהבין איך זה משפיע עליי, להתבונן. אחד הכלים המאוד מאוד חזקים שאני לוקחת מימים החשיבה הכרתית, זה שאם קורה לי משהו או מישהו אומר לי משהו או מגיב, אני לא ישר מגיבה, אני עוצר השנייה לראות, אוקיי, איך זה משפיע עליי, איך זה פוגש אותי, לנסות להבין את הדרמה. לפני שאני, מישהו אומר לי בואי מכות ואני מחטיפה לו בחזרה, מה שפעם אני הייתי עושה, אומר לי בואי מכות, אני עוצרת שנייה. מה, מי אומר לי את זה, למה הוא אומר לי את זה, האם זה משהו שאני גרמתי לזה, איך אני יכולה להגיב אחרת, אני מתבוננת. ההתבוננות עצמה זה כלי שהוא אדיר, ואני עושה אותו המון, באמת, אני עושה אותו המון, להתבונן לדפוסים האלה, אתם לא יודעים איזה עוצמה זאת, להיות מסוגלת, להסתכל ולהתאפק רגע, ולראות איך זה פוגש אותי. יענו, אם מישהו אומר לי שאני מטומטמת, אני לא ישר מגיבה לה ויוצאת עליו שהוא מטומטם בחזרה, אני עוצרת שנייה ובודקת לראות איך זה מפעיל אותי. האם אני באמת מרגישה שאני מטומטמת? מה זה אומר עליי? האם אני צריכה להגיב בחזרה? האם אני יכולה להתעלם? האם זה פשוט להבין שזה מאותו, זה מהעולם הפנימי של אותו בן אדם? זאת אומרת, אני קודם כל עוצרת, אני לא ישר מגיבה, זו תובנה שקיבלתי בגיל 40 פלוס, בדם יזע ודמעות, אבל כיף להיות את 45 עם תובנות של... שלא בת 20, להעמיד גבול ברור, תקשיבו, זה דבר נורא נורא חשוב, אפילו בגוף שלנו, כשתאים גדלים ואין להם גבולות, הם הופכים להיות סרטן. כשחומרים בגוף מגיעים למקומות שהם לא אמורים להיות בהם, זה יכול להגיע לסכנת מוות, זה יכול להביא לתסחיפים. אחרי לידה, תסחיף של מי שפיר שנכנס למחזור הדם, זה סכנת מוות. חיידקים שלא אמורים להיות, הם אמורים להיות במערכת אחת, ואין גבול, ועברו למערכת אחרת, זה סכנה. חובה שיהיה גבול. מדינה חייבת שיהיה לה גבול. אנחנו, גם באירופה, נכון שאין גבולות גדר, וזה, הם לא מתסכים חיזבאללה וכל הדרקס האלה באזור, אבל גם להם יש גבולות, גבולות של טונים, גבולות של שפה, גבולות של... כל מדינה חייבת גבול. וברגע שהגבול הזה נפרץ, זה מתכון לצרות צרועות. לכן לא להתבייש להעמיד גבולות, לא להתבייש להעמיד גבולות לילדים, לא להתבייש להעמיד גבולות לאנשים שיורדים עלינו, לא להתבייש להעמיד גבולות גם בזוגיות. ואני מאוד מאוד מעודדת זוגות שיש בהם בעיה רצינית של גבולות. כשאחד פולש יותר מדי באמצעות מניפולציות רגשיות לבן זוג האחר, אני מלמדת להעמיד גבולות. זה חשוב גם למי שעושה מניפולציות וגם למי שלא, שעושים לא את המניפולציות. להסכים להיות סטק אגרוף זה רע. ואני מסבירה את זה גם לזוגות אחרי בגידה שהבוגד או הבוגדת מרגישים שמגיע להם סטק אגרוף כי יעביתי, פשעתי, חטאתי. יש גבול לכמה להיות סק אגרוף, וברגע שמעמידים גבול גם לכעס וגם להאשמות ולהתחות ולעלבונות ולמעקבים ועונשים ברגע שמעמידים גבול זה עוזר גם לצד שנפגד והפגוע, וכמובן זה עוזר לכולם. לעשות הפרדה, מה שייך לבן אדם, תודה אבי, מה שייך לבן אדם עצמו, מה שייך לי ומה שייך לבן אדם עצמו, קוראים לזה הפרדת שדות, או בשפה של ימים החשיבה הכרתית, תיחום והפרדה, כלי מדהים. אם יש משהו שייך אליי או משהו שייך לבן הזוג, אם בן הזוג עושה לי מניפולציות, וזה החרדות שלו, הפחדים שלו, הלחצים שלו, ההיסטריות שלו, לא יודעת מה שלו, המחזור שלה, ה-PMS שלה, לא משנה מה, זה שלה. זה שלה, ולעשות את ההפרדות, לעשות את מה שייך לי, מה שייך לה, מה שייך לי, מה שייך לו. ברגע שלומדים לעשות את ההפרדות, זה עוזר לא ליפול למניפולציות ולא ליפול לדרמות. לא להיכנע. קשה.
כן, נטייה לפעמים להיכנע, כמו להגיד לילד שצורח על הרצפה בסופרמרקט, כך, כך כבר את הממתקים ותעזובתי בשקט, כדי לזכות באיזשהו שקט תעשייתי לאותו רגע. ככה קל מאוד בזוגיות להגיד, טוב, נו, מה את רוצה, מה אתה רוצה? את רוצה לדעת מה עשיתי היום? יאללה, אני אענה לך על הכל. אתה רוצה את הטלפון שלי כדי לעקוב אחרי הטלפון שלי, לראות בדיוק עם מי דיברתי, מה דיברתי, כמה... אתה רוצה כאילו לעבור על הוואטסאפ, המבחן היומי, הבדיקה היומית, מה היה, למה... בסדר, אני בעד לא להיכנה, באמת לא להיכנה. בן אדם צריך לדעת לשמור על הגבולות שלו, ולא להסכים למניפולציות רגשיות, כי ההסכמה למניפולציות רגשיות מתדלקת את ההמשך של זה. לא ליפול חזרה לתוך המניפולציות, כי המניפולציות התגברו. זה דורש המון משמעת עצמית לא ליפול לתוך מניפולציות, ממש. והרעיון הוא להיות חזקים ולא ליפול. וגם אם נפלתם חזרה לתוך המניפולציות של בן הזוג או בת הזוג האחרים, לא נורא, יהיו עוד מיליוני הזדמנויות שתוכלו לנסות. לא יחסרו שיעורים בעניין הזה, כי מניפולציה זה דבר שכשלא מעמידים לו גבול לאורך הזמן, זה משהו שכל הזמן יש הזדמנות לתרגל, אז זה לא לדאוג, יהיו מלא מלא. להחזיר את האחריות לצד השני. מה זה אומר? אם הצד השני מאשים ומאשים וכועס ומאשים, כן, הנה, כותב לי פה אבי, זה להכיל מפלצת לכאן, לא להכיל מפלצות. המפלצות הן לא כאלה חמודות, מוטרוף אותי וכל הזה, לא. כשאנחנו מדברים על הצד, לכל אחד מאיתנו בפנים יש מפלצות. בנפש שלנו, כולנו, קצת מיסטר ג'קיל וגם מיסטר הייד. ולפעמים זוגיות מוציאה מאיתנו צדדים הלא טובים שבנו, את החרדות שבנו, את הכעסים, את הבורות השחורים שלנו, את ה... להעמיד גבול. ואם מעמידים לנו גבול, נכון שזה מעצבן כשאנחנו עושים מניפולציות, אבל לפעמים אין ברירה. לפעמים זה לטובתנו. כמו שילד קטן מעצבן אותו כשנותנים לו כל מה שהוא רוצה. אבל זה לטובתו. אז כמו שאמרתי, זה להחזיר את האחריות לצד השני. הצד השני מאשים, זה כמו האשמה של עשית משהו, אתה לא בסדר. לא עשית משהו, לא בסדר. התלבטת אם לעשות משהו... לא. או לא, כן עשית, לא עשית, מה שלא יקרה, אתה לא בסדר. להחזיר את האחריות לצד השני. לצד השני יעשה, שיוכל לבוא בטענות רק לעצמו. כי אם אני עשיתי משהו או לא עשיתי משהו, ובא אולי בטענות לא משנה מה, אז סבבה, שהצד השני יעשה. שיוכל לבוא בטענות רק לעצמו. כי נורא נורא קל לבוא ולהשים ולא לעשות כלום, ולא לקחת אחריות ולהגיד, אני עשו לי, פגרו בי, לא מוצא חן בעיניי, לא. לתת את האחריות לצד השני. שתמודד קצת, מה קרה? רק להאשים? לא. שיוכל את משהו מבשל. הוא לא יוכל לבוא בטענות לעצמו, להתלונן לעצמו, לכעוס על עצמו, להאשים את עצמו. לא. סבבה. להחזיר את האחריות לצד השני ולא לפחד. לא לתקן את המעשים של הצד השני. אם הצד השני נמצא באיזושהי סערת רגשות ועסוק כרגע באיזשהו מסע הרס של מניפולציות רגשיות, לא לתקן, לא לעשות במקומו, אם מישהו מחרב למשל, הוא סתם אולי דוגמה, אם מישהי בקריזה מאוד מאוד גדולה וצורחת על הבוס שלה, אז לא להתקשר לבוס שלה ולהגיד היא לא התכוונה, זה לא זה, אל תפטר אותה, תחזיר אותה, לתת לה להתמודד עם מה שהיא עשתה, אם היא לא מצליחה לשלוט על הכעסים שלה, אז היא תצטרך להתמודד גם מול הבוס. לא, אם הילד שלי לא הכין שיעורי בית, והוא בא ובוכה לי ששימו אותו ופה ושם, אני לא אעשה במקומו את שיעורי הבית. ממש לא אעשה במקומו את שיעורי הבית, הוא יאלץ לעשות את זה. ביהוק וביקוק, ואני גם לילדים שלי, אני לא מתקן את הטעויות שלהם שהם עושים. אם צריך לקחת אחריות, הם יקחו אחריות, ואני אקח יחד איתם אם צריך, אבל אני לא אעשה במקומם. ואם עשו את הפדיחות שלהם, הם יתמודדו עם הפדיחות שלהם. אני יכולה לתת להם כלים, אני אהיה להם אוזן קשבת, אני אהיה גם, אבל אני לא אתקן את הטעויות שהם עושים, אחרת מה? אני אהיה מין אימא הליקופטר כזאת שכל הזמן באה ומסדרת את הבעיות שהילדים שלה עושים? לא, שתמודדו.
לא ללכת מכות, אלא לצאת מזירת האגרוף. הרבה פעמים זוגות, יא אללה, זה אשכרה קרב אגרוף, יושבים מולי בקליניקה. היא מאשימה אותו, הוא מאשים אותה, היא מאשימה אותו, הוא מאשים אותה. זה כאילו נוקאוט, מי מאשים את מי יותר חזק, מי פוגע במי יותר חזק, מי נוגע, מי משפיל, מי נותן את הקרב הכי חזק, מי נותן את המכה הסופית. יא, איך קוראים לזה? אני עונה עושה קיקבוקס, אבל שכחתי איך קוראים לזה, את המכה הניצחת, שמכניעה את היריב, הוא מפרפר, בצד השני אומר, מרים את הימרים את הידיים, אומר, ניצחת, ואז הוא מסתובב עם כזה חגורה כזאת, כמו של ניצחון, אבל רבק, זה כמו לראות לעצמי ברגל, ולהגיד, או, איזה יופי שהראיתי לעצמי ברגל. מריבות בזוגיות זה כמו באמת להרביץ לעצמי. כי זוגיות זה חלק ממני, אז אם אני מרביצה לבין הזוג שלי, גם מנטלית, נפשית, משפילה אותו, מקללת אותו, צועקת עליו, אני לא עושה את זה. זה בעצם לפגוע בעצמי. וכשזוגות יושבים מולי, ונמצאים בקרב אגרוף מנטלי, מילולי, רגשי, התנהגותי, אז במקום הבוא מכות, בוא מכות, או בואי מכות, בואי מכות, לצאת מזירת האגרוף. זאת אומרת, לתת לצד שעושה מניפולציות רגשיות להיות בזירת האגרוף, אבל לבד. שיריב עם עצמו, שעשה מכות קיקבוקס באוויר, שיגיד, לא, מי, לא, לא באים איתי, אני פה לבד, אני רוצה מכות, לא, לא נמצאים לידי, לא מזדהים איתי, נטשו אותי פה בזירת האגרוף, ואני פה לבד, ואין לי למי להרביץ. פאק איט, צאו מזירת האגרוף. שבו בקהל, תנו לבן אדם שמתאגרף, יתאגרף עם עצמו, באיזשהו שלב הוא יבין שהוא עושה שטות ויפסיק. לא לפני שהוא ישים, שהוא נמצא לבד בזירת האגרוף, וזה לא בסדר, ונטשו אותו, ואיה, איה. לא להסביר, לא להצטדק, זה לא עובד. אני רואה המון את הדפוס הזה של האשמה מול הצטדקות. האשמה הצטדקות, האשמה הצטדקות, האשמה הצטדקות. האשמה בצטדקות כבר אמרתי. יופי, זה לא עובד. בגלל זה אנשים מצטדקים כל הזמן, כי הם מנסים להסביר שוב ושוב, וזה לא עובד להם. זה כמו ביקורת, זה לא עובד. אז זה מתדלק את המניפולציה. כי אם מישהו למשל מאשים אותי במשהו, ואני מסבירה, וזה לא נקלט על בצד השני, זה לא... נוקאוט, נכון, אבי, נכון. נוקאוט. תודה. מה שנכון, נכון. איפה הייתי? לא להסביר, לא להצטדק, כי זה עמדת חולשה כל הזמן. כי די להסביר, ודי להצטדק, ודי, זה לא עובד. זה רק הצד השני כל הזמן נמצא מה לא בסדר, ואז אני אסביר מה לא בסדר, ואז נמצא עוד פעם מה לא בסדר, ואז אני אסביר ואצטדק. צריך להפסיק את הטנגו הזה, זה טנגו הרסני. כמו שיוצאים מזירת האגרוף ומפסיקים ללכת מכות, ככה להפסיק את הלהסביר, להצטדק, אין לזה גבול, אין גבול ללמה, ואתה תמיד, ואת תמיד, ולמה עשית, ולמה קנית, ולמה קנית, ולמה עשית. לא להתדק. להיות קשוחים לפעמים, זה טוב. לא להתרגש. הרבה פעמים אנחנו מתרגשים, זה מפעיל אותנו, כשמאשימים אותנו, אנחנו מופעלים. זה יושב לנו על דברים נורא נורא בסיסיים, שההורים שלנו כעסו עלינו, והיינו מופעלים מזה. מה קרה? די, אתם אנשים בוגרים. מספיק להיות מופעלים עם מניפולציות לאנשים אחרים, מספיק. ולפתח עמוד שדרה זה כל כך חשוב, ולא להסכים להישאב לדרמות, לא להסכים, זה כמו מערבולת. מה זה יעזור ששניים טובעים? מה זה יעזור? לא יעזור. אם אחד טובע, זה לא עוזר שהשני יתבע ביחד איתו כדי להזדהות איתו. איזה יופי, איזה שניים מתים. יופי. לא, זה לא עובד ככה. אם אחד תובע בדרמות שלו, בבורות שלו, בחרדות שלו, בפחדים שלו, זה ממש לא עוזר שמישהו יתבע יחד איתו. אין פה שום דבר נאור, או אצילי, או אמפתי. סליחה, אבל ממש לא. זה כמו שאם אני באה לחלץ רכב שתקוע בג'יפ. זה לא יעזור שאני... נניח הג'יפ מתחפר, זה לא יעבור שאני, לא יעזור אם אני אבוא עם הג'יפ שלי ותחפר יחד איתם, ואגיד, יא, איזה מסכנים אנחנו, איך אנחנו שנינו תקועים באותה אוטובוס טוב ואני, יא, מה נעשתה, אבל אני איתכם, אני איתכם. אנחנו כולנו מסכנים. לא, התפקיד של הבן הזוג או בת הזוג שמפעילים עליהם מניפולציה,
כמו שהתפקיד שלי בייעוד זוגי, זה לא להיכנע למניפולציות וזוגות עושים למניפולציות בטונות, אני לא נופלת לזה. אני פשוט לא נופלת לזה. אז זה גם התפקיד של בן או בת הזוג. מה זה? אוקיי. בקיצור, לא... יש פה איזשהו שיר, יוטיוב, אני לא יכולה להקשיב תוך כזה, זה אני בלייב, אבל אני אקשיב אחר כך, אבילה. בכל מקרה, לפתח עמוד שדרה ולא להישאב לדרמה. לא להסכים להישאב. אני חייבת לספר לכם ש... לא, הכל בסדר. אני חייבת לספר לכם ש... אני הייתי נופלת המון המון לתוך מניפולציות רגשיות שהיו עושים לי. אני, בגלל שאני בן אדם נורא נורא רגיש, ועם לב ענק ולב רחום וזה וזה, אני הייתי ממש נופלת למניפולציות. ובאיזשהו שלב אני הבנתי שאני חייבת לעשות את כל הדברים האלה שאני אומרת לכם, של איך לא ליפול לתוך מניפולציות רגשיות. זה נתן לי חופש מאוד מאוד גדול, אישי ולא אישי, ואם פעם אני הייתי נשאבת לתוך זה ומרגישה לא בסדר ומרגישה אשמה, די, אני הבנתי שאני רוצה את האוטונומיה שלי ואת השקט הנפשי שלי בחזרה. היום כשמישהו מנסה להפעיל אותי, אני אומרת, וואי, תודה על השיעור, תודה על התרגול, איזה יופי. אם זה מפעיל אותי, אני אומרת לעצמי, וואו, יש לי פה הזדמנות ללמוד משהו, יש לי פה הזדמנות לצמוח, יש לי כאן איזשהו שיעור לא פתור, איזשהו עצב חשוף שאני יכולה לקחת אחריות על העצב הזה ולרפא אותו בעצמי, ולא לצפות שהמציאות תשתנה. ואני רואה שהמניפולציות הרגשיות שאנשים עושים לי, הרבה פחות מזיזות לי. וזה מה זה כיף? זה מה זה כיף? באמת, זה חופש. ואני לא מדברת על מניפולציות רגשיות שעושים לי פעם, אני מדברת לכם, גם לפני שבוע, גם לפני שבועיים, זה דברים שאני מתמודדת איתם עדיין, אני לא חיה באיזה ללאלנד, באיזה אף אחד לא עושה לי מניפולציות, עושים לי ברבק. ואולי דווקא בגלל שאני למדתי איזשהו מפתח עמוד שדרה, אני למדתי את כל הדברים האלה, תאמינו לי, על עצמי ובדם יזע ודמעות, ממש, ממש, עברתי תהליך מאוד מאוד משמעותי. כל הכלים שאני נותנת לכם פה, עשיתי אותם על עצמי, תכלס, אני לא חיה באיזה בועה, הכל הכל מהשטח, מהכי שטח שיכול להיות. איך יוצאים מהר מזירת האגרוף, איך לאזן בין המניפולציה, זה פשוט עניין של ניסוי וטעייה. פשוט לראות מה עובד ומה לא עובד. תמיד יש הזדמנות לעשות איזשהו שינוי, תמיד יש הזדמנות לבדוק מה מצליח, מה לא מצליח. מה, אם נכון לי להעמיד גבולות היום, אולי מחר יהיה לי פחות נכון להעמיד גבולות בצורה ברורה, אבל אם אתם תעברו שוב על הלייב הזה, אני מבטיחה לכם שזה ייתן לכם מלא מלא כלים להתמודד עם מניפולציות רגשיות, שכמו שאמרתי, זה הדפוס הכי נפוץ שאני פוגשת באופן קבוע אצל זוגות שמגיעים אליי. כולם עושים את זה, כולם, כולם, כולל כולם. ולא רק זוגות שמגיעים אל הקליניקה, באופן כללי אני פשוט מסתובבת בעולם ורואה מניפולציה, עוד מניפולציה, עוד מניפולציה, אבל זה כבר הרבה פחות מפעיל אותי. זה כזה כיף! זה כזה כיף. אבל שוב, זה עבר, זה בדם יזע ודמעות, ואני אומרת לעצמי, אוקיי, אז... אם אני הגעתי למצב כזה, או לרמת מודעות כזאת, מעניין איזה עוד שירי, איזה עוד שיעורים מתכננים לי שאני אחזק עוד יותר את השרירים שלי. מה עוד מתוכנן לי? איזה רף נוסף אני אקבל כפידבק מהסביבה? איזה מניפולציות נוספות יעשו לי שאני יכולה לחזק את עצמי מולם? אז זה מסקרן אותי, וכשהיום עשינו מניפולציה, אני אומרת, וואי, איזה מגינים. הזדמנות לתרגל, גם אם מעליבים אותי, גם אם פוגעים בי, גם אם עושים לי דווקא. אבל כמו שאמרתי, דם, יזע והמון המון דמעות, באמת, אני בן אדם רגיש. אז כמו שאמרתי, לסיכום, אסכם את הלייב הזה, וואי, מה זה נהניתי? אז זו תופעה מאוד מאוד נפוצה, כמו שאמרתי, אמרתי ממה זה נובע, דיברנו על ממה זה נובע, מה זה גורם לצד השני שעושים לו מניפולציות רגשיות,
מה לעשות אם אנחנו עושים מניפולציות רגשיות לאחרים, ומה לעשות אם עושים לנו מניפולציות רגשיות. ואני מזמינה אתכם לצפות שוב בלייב, ומזכירה לכם שעד יום חמישי הזה, 26 לתשיעי, יש מבצע של כל המוצרים הדיגיטליים שלי, 70% הנחה. אחר כך זה יעלה, חבל לשלם סתם. יש קישור בהגדרה של הלייב בצד, ואתם מוזמנים להיכנס ולרכוש. אז תודה רבה, נעמתם לי מאוד מאוד מאוד, ואני אשמח לעמוד לרשותכם. תודה, ומעניין אותי כבר מה יהיה ללייב הבא, כי תמיד אני מתכננת את הלייב, ואז עולים לי רענות ללייבים נוספים. אז תודה לכם, ולהתראות ידידיי. אוהבת אתכם. וזה לא מניפולציה. ביי ולהתראות.